כשהלוחמים בצוות של סגן פז אליהו נכנסו לרצועה במבצע צוק איתן, הם לקחו איתם גם מצלמה, תיעדו כל רגע עד לפיצוץ הקטלני ההוא בח'אן יונס, פיצוץ שהרג את מפקד הצוות ושלושה מלוחמיו. פיצוץ שפרק לעד את צוות פז. הכתבה של יעל עודה. נכנסים לעזה. בוא'נה, לא רואים כלום במצלמה כספה. אולי יראו איזה נפילה. הם העמיסו את המנסעים הכבדים על הגב בפנים הרבה ציוד, תחמושת וחומרי נפץ. 18 הלוחמים של צוות פז מפלוגת ההנדסה של חטיבת הצנחנים עשו את דרכם פנימה. הנה אפשטיין הולך לראות עכשיו טילו. פנן. ברגע האחרון לילי כמו שקראו לו כולם, לקח את המצלמה. ביחידות כאלה, צוות הוא יותר ממשפחה. ככה זה כשאתם יחד עם אותם אנשים כמעט 24 שעות ביממה במשך שנה וחודשיים. כולם יודעים הכל זה על זה, מי נפרד מהחברה, מי רב עם ההורים, מי עובר תקופה טובה ומי לא. פגשים עכשיו בית של מחבל, מצאנו פה כמה פילים של מנהרות. הצוות נושא את שמו של המפקד. פז אליהו הוא הילד היפה מקיבוץ עברון, הוא שהפך אותם ללוחמים. הוא לימד אותם שצוות טוב הוא צוות שטוב לו. זה הבוקר של היום הראשון של מבצע צוק איתן. פותחים ציר ראשי כדי שנוכל לעבור. בעזה ליליק לא מפסיק לתאר. מצאנו מחבלים בתוך הבית שנתנו עליו לאו. עד ה-23 ביולי, הבוקר שבו המצלמה כבתה. עשרה חודשים אחרי, הם מחליטים לספר על אותו בוקר בח'אן יונס. בוקר שבו הופעל עליהם מטען קטלני, וזה מאוד לא פשוט להיזכר. אתה רואה חלק פצועים, חלק כבר לא כל כך מגיבים. ואני זוכר שנכנס אלונקה עם הסמיכה עליו. ושאלתי ליאנה מה קורה שם, מה זה. ידעתי שמישהו מת או במצב זהו כאילו. והוא אמר לי, לא יודע, יכול להיות לילי, יכול להיות שחר, לא יודע באמת, אבל עזוב את זה, יש לנו לדאוג לחברים לידך. 3 מהלוחמים נהרגו בפיצוץ, ליליק, שחר דובר ופז אליהו מפקד הצוות. 6 לוחמים נפצעים בהם שחר שלב, שפונה במצב אנוש. פשוט היה שם שקט מוחלט, כאילו, לא... נראה לי שהיו שם יותר מ-20 איש ואף אחד לא דיבר מילה. חבר'ה עם דמעות בעיניים. ושם בעצם כאילו הגענו להחלטה משותפת ושאנחנו פה ואנחנו כרגע ממשיכים כאילו. מ-18 נותרו בח'אן יונס 9. צוות פז כבר לא יחזור יותר להיות כשהיה. הוא יציל לך מפח יקום. ללוויות של החברים הכי טובים שלהם לא יכלו להגיע. הם המשיכו להילחם בעזה ורק ההורים שלהם היו שם במקומם. מבתי העלמין המשיכו ההורים להיות לצידו של שחר, שעדיין נאבק על חייו. כשהמלחמה מסתיימת, הצוות חוזר לפעילות שגרתית. את החברים שעדיין שוכבים בבתי החולים הם מבקרים בסופי שבוע. התחושה היא שיהיה בסדר. שחר הגיע אלינו בהפתעה ככה. כן. הוא התחיל להרגיש יותר טוב, התחיל להיות במצב יותר טוב. הייתה תקווה באמת. כן. כן, אז פתאום בום. 40 ימים עוברים והצוות מאבד עוד חבר. שחר שלב נפטר מפצעיו. אתה מגיע להלוויה שלו, ולא היינו בהלוויות של אף אחד אחר. אז זה הרגשה שזה כולם ביחד ככה, זה הלוויות של כולם. ומאוד קשה זה היה.
השבוע, רגע לפני שיעמדו סביב 4 הקברים של חברי הצוות, פגשנו אותם בבסיס חטיבת הצנחנים בבית ליד. אלה שעדיין לוחמים ואלה שנפצעו וכבר לא ישובו יותר אל הצבא. אתה מצליח להזיז? כן, הוא לחץ את זה? מתנהד יותר גדול. זה כאילו ככה, לא יכול. בעיקרון הוא לא היה אמור ללכת, אבל בגלל שהוא קרי, בדיוק. בהתחלה שאתה מגיע ואתה רואה את כל החיילים, אתה מצפה כאילו שהנה עוד רגע הוא ייכנס ויגיד גם איזה שלום, והמפגש הראשוני הוא מאוד קשה. אני בדרך כלל לא נוגעת בבנים. ככה, לא יודעת אם זה חונכתי, זהו. אבל צחקתי מהרגע הפציעה ועד ה-30 חיבקתי כל כך הרבה בחורים. כל פעם שאנחנו מבקרים פה, אנחנו מביאים צדפים מחוף ימה של אילת. זה עם הכלילית, איש הים, גולש. אתה לא צריך לדעת. גאווה גדולה, הילדים שלנו. בזכותם, אנחנו פה, וכל עם ישראל פה. עד שאתה לא באמת בזה, אתה לא יודע כמה זה. כאילו תמיד אתה היית רק פוגש מישהו שקרה לו. עכשיו פוגשים אותי שקרה לי, אז זה... בארון הזיכרון של שחר דובר מונחות 2 פתקאות, מכתב פרידה שכתב שבועיים לפני שנהרג. התאריך 10 ביולי 2014, מבצע צוק איתן. אולי הרגיש שמשהו עומד לקרות, אולי הוא פחד. שמי שחר דובר, וברצוני לספר לכם מספר דברים. ראשית כל אני נרגש. אני נרגש כי לראשונה אני מרגיש שאני עושה משהו בשביל המדינה. הלחץ השורר בי הוא לא רק מהפחד, אלא גם ההתרגשות של הכניסה. אוהב אתכם משפחה, מצטער על הרגעים הקשים שסבלתם אותי, ומקווה שתזכרו אותי כמו שאני. יש לי רק דבר אחד לבקש, וזה לזכור אותי. אוהב דובר. צוות פז התפרק שם בעזה, ולמרות הכל, עם מפקד חדש ולוחמים חדשים, היום הם נחושים להמשיך. מעכשיו והלאה, בימי הזיכרון, הם תמיד ישובו להיות החיילים של פז אליהו.